שלום לכולם, היום אנחנו בעצם מתמודדים עם איזה בעיה שיש כמה זמן. יש לנו סקודה אוקטביה 1.9 TDI. יש בעיה עם בראש מנוע, בעצם הפסים האלה שאתם רואים המבריקים בעצם עשו חריץ בצד. הם מוטים הצידה בנעילה שלהם, הם זזים טיפה הצידה ואז הם עשו חריץ בתוך הראש. אנחנו קיבלנו גומיות מאורן החמוד, הוא דאג לנו לגומיות שהן טיפה אוברסייז מהמקורי. מקווה שזה יתפוס את כל המקום מסביב, כי מה שקורה נכנס בעצם מהחלק התחתון. יש פה רינג נחושת שהוא בעצם אמור לקחת את כל החום, אבל בורח לחץ מאחוריו ואז הוא שורף את הגומיה הראשונה. כשהוא שורף את הגומיה הראשונה נופל דלק מההזנה, בעצם זה הצד של ההזנה, זה החזור, זה ההזנה, בעצם נופל, יורד לתוך הצילינדר, ובפאנץ' הראשון, בעצם בסיבוב בסטארטר הראשון, עולה לחץ למעלה, דוחף את הדלק אחורה, דלק חוזר עד אחרי המשאבה, ואז לוקח איזה סטארטר של איזה דקה עד שהוא מגיע. אתה עושה בעצם, אמור לעשות פריימינג מההתחלה לכל המערכת. אז הוא מניע, הוא נוסע בסדר גמור, חזק, אבל התנאות לא כיפיות. אז אנחנו נוריד את המזריקים, ונחליף גומיות, וננקה אולי אם נשאף טיפה את הבתים, שזה לא יפגע בגומיה ברגע שהיא יורדת למטה. יאללה ביי, נתראה בהמשך.